ונדמה היה שהארץ שהלכתי עליה, והרחובות שעברתי בהם, וכל העולם כולו, אינם אלא פרוזדור לבית זה. לפני שנה, יום חמישי, 9 בבוקר, חורף, גשם, מטורף. 200 מטר מהמשרד ברמת החייל, אני נתקע עם הרכב, ללא דלק, ומאחוריי פקק ענק שיצרתי. אני אחרי פגישה בבנק, שסירבו לתת לי הלוואה כדי לצלוח את התקופה. אתה לקוח מסוכן, הם אמרו, לא יציב. התביישתי, נעלבתי. הייתי צריך פוש כדי לעבור את אתגרי התקופה של העסק שלי, של הבית. אחרי 12 שנה של יצירת פרסומות ותכנים בעולם הפרסום, זה נגמר? מה, זהו? כל כך הרבה לחץ, פחד, תחושות כישלון ומתח יש עליי, שאפילו דלק שכחתי למלא. מסתבר שלא רק רכבים צריכים דלק, אבל כשלנו נגמר הדלק, זה אומר שלא טיפלנו בעצמנו, הזנחנו וזלזלנו בנו. חזרה לפקק, כולם מצפצפים לי, ואני מסתכל לשמיים ומתחנן, תעזור לי אלוהים, בבקשה, בבקשה תעזור לי. העיניים מתמלאות דמעות מלוכות ונוזלות לי ישר לפה. ואני פורץ בבכי כמו ילד שהלך לאיבוד, שלא מוצא את אבא, את אמא, רק שהילד הזה בן 50, והכאב גדול מאוד ואני חסר אונים, מבועל. וזאת הפעם הראשונה שאני שומע את עצמי בוכה, ואני אומר לעצמי, יוסטון, we have a problem. עוברות כמה דקות ואני מתעשת, נרגע, נושם, ומתחיל לדבר איתו, עם אלוהים. שומע? תעזור לי, תעזור לי. אני מבטיח לך שבשנה הקרובה אני הולך כל שישי להתפלל בבית כנסת. אני נשבע לך, אני נודר נדר, אני לא אכזב אותך. תן לי צ'אנס, תראה אותי, תראה אותי, בבקשה תראה. החיים שלי מתפרקים לי מול העיניים. הזוגיות נהרסה לגמרי, הרס שלא ניתן לשיקום. המשפחה שלי, הילדים שלי, העסק, הבריאות, ואיזה אדם הפכתי להיות. כל הצער, הכאב, הפחד והעצב, סתמתי עם עזרים כאלה ואחרים, רק כדי לא להרגיש. הרסתי הכל במו ידיי. פתאום, הטלפון מצלצל, מס הכנסה, גבייה. בוא נעשה הסדר, יהיה בסדר, רק תבוא. פותח את הוואטסאפ ורואה הודעה מאחד הלקוחות הגדולים שלי שמסכים תמורת 10% הנחה להקדים לי את התשלום להיום. אייל, אח שלי שעובד איתי, מתקשר. שומע, אני חייב שתגיע למשרד, יש הזמנות לטפל והכל היום, לשידור ברדיו, בטלוויזיה, בערוץ 12-13 וכאן. אתה בא? איפה אתה? איפה נעלמת? מה? יש מצב שאלוהים שמע אותי? וואלה, יש מצב, אני אומר לעצמי. אני מזמין גרר ורץ למשרד. מעכשיו, כל שישי אני בבית כנסת, נקודה. יום שישי, כולי בהתרגשות. כמו שאומרים, כולי באורות. אממה, בשכונת המשתלה בתל אביב, אין בתי כנסת. יש רק על הכביש הראשי, איפה המסך של הרבי מלובביץ'? אבל רחוק. ניסע ברכב. לא הבטחתי לו שאני מגיע רגלי, אבל דיל זה דיל. שישי זה שישי. הגעתי לבית הכנסת ונכנסתי. במבוכה. כולי קעקועים. עגילים באוזניים, ובאופן כללי, כל מה שבתורה כתוב אסור, יש עליי. הרב של הבית כנסת מדבר מול הקהל, מספר להם מה קרה לפני 3,000 שנה, ואיפה זה פוגש אותם, אז מול היום, שבת שלום, ומתחילים את נועל השירים והברכות. פר, לא התחברתי. כולם שמחים, לבושים כמו חתונה, מוחאים כפיים ממש חזק ושרים במעגלים ומתחבקים, נו באמת, מה פספסתי פה? לא, זה לא אמיתי, אני אומר לעצמי. וכל השמחה הזאת, על מה כל השמחה הזאת? זה מביך. חיים זנתי, מכירים? חבר. הוא אומר לי, אחי, תבוא, תהיה איתנו, והכל ישתנה, אתה תראה. תהיה סבלני ותתמיד. כמה חודשים אחרי, ואני כל שישי בבית כנסת. פעם בשבוע מגיע לתפילת בוקר, ופעם בשבוע שיעור בערב. וביום כיפור אפילו ישבתי על הכיסא שעליי ספר תורה. ואני צמרמורות, כולי באורות. ושוב, העיניים נרטבות, שוב בכי מלוח על הפה. כמה שבועות אחרי, הזמין אותי הרב איתו לקבלת שבת אצלו בבית. ואז זה קרה. הבנתי שאני לא מבין כלום. אבל תכלס, עשיתי אחלה דיל עם היום שישי הזה. למה? כי תמיד רציתי שולחן שבת כמו שראיתי באותו שישי. יודעים מה? הם באמת שמחים כשבאה שבת. כל כך שמחים כאילו כל השבוע חיכו לשבת שתבוא. ואז שוב ההרגשה הזאת בעיניים. די, זה כבר פתטי, אני כל הזמן מתרגש. גם אני רוצה לעזור לאחרים, גם אני רוצה לתת ממקום של אהבה, גם אני רוצה ערכים וסטנדרטים כאלה ולחיות על פיהם ולהעביר אותם הלאה. וכמו שדברים מתחילים להסתדר לי עם הזמן, מגיע 7 באוקטובר, והמלחמה. ופתאום הרגשתי שאני חלק מאיזה סיפור שממשיך להיכתב, שישנה ציר הניווט של העם היהודי. ואז נחשפתי לקהילת בית חבד במלוא עוצמתה. עד כמה הם תורמים, וכמה דאגה ומסירות נפש, לימודים וחגיגות בר מצווה, אין ספור אירועים לעידוד וחיזוק לבבות, וימי שישי לחיזוק משפחות החטופים, ובכלל, כל האנשים כאן, הם תכלס כמוני. כולם מתמודדים עם מסע, כולם עם כאב, צער ועצב,
בזמנים כאלה ואחרים, והם ניתנים למילוי דרך דרכים טובות, וזה נגיש לכולם, וכולם למען כולם כחלק משליחות עולמית. לפני שנה, ביום חמישי בשעה 9 בבוקר, נתקעתי עם הרכב בלי דלק ובכיתי את חיי מרוב כאב. יודעים מה? זה היה חייב לקרות לי. אין יום שאני לא אומר תודה על הדרך שעברתי ועוד אני עובר. הבית הזה, בית אחד, קהילה אחת, עם אין סוף נתינה ורצון אז לשינוי. אז תודה רבה לקהילת בית חב"ד, על שהפכתם אותי, מבלי שהרגשתי, להיות הגרסה הטובה יותר של עצמי. במבט של שנה לאחור הייתי אומר לי אז ברכב, בגשם התקוע, שקשה לך אחי, תירגע, זה כמו באופניים, כשקשה בפדלים, סימן שאתה בעלייה. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. תודה רבה לכם חבריי לדרך, לכולכם. מי ייתן וגם השנה תהיה בידכם היכולת להמשיך בשליחות העולמית, בדיוק כמו שהתחיל לפני 100 שנה הרבי מלובביץ' במעונו 770. ולך הרב עידו, תודה. תודה לך שאתה בוחר לא לוותר ודוחף קדימה. בזכותך הצלחתי למצוא מחדש את מסלול חיי.